איך זה קשור ולמה? ומאחר שסבל יכול לגרום לך ליותר חשק מיני, וסבל יכול לגרום לך לפחות חשק מיני, ושניהם הגיוניים באותו מידה, תכף תסביר גם את הרציונל. ומילה זה אומר שלפעמים סבל יכול לא לשנות לך את החשק המיני, כי הוא גם מושך אותך למעלה, גם מושך אותך למטה, אבל זה נשאר באותו מקום. עכשיו, בוא ננסה להבין את ההיגיון ואת הקשר, למה סבל יכול לגרום לך ליותר חשק מיני, ולמה סבל יכול לגרום לך פחות חשק מיני. אוקיי? אז בואו קודם כל לנתח מה זה סבל, מה זה חשק מיני, ואז נראה את הקשר ביניהם. הגיוני, נכון? ככה בודקים את ה... מה זה סבל בפשיטות? שהמציאות לא כמו מה שאתה רוצה. עד כאן זה הגיוני? כן. יש מציאות, אתה לא רוצה, ככל שיש קונפליקט יותר גדול, ככה אתה סובל יותר. מה זה חשק מיני? חשק מיני זה בעצם משיכה שלך, מה זה אומר משיכה? רצון חזק, כלפי צורה. יש צורה X, אתה אומר, אני רוצה לצורה הזאת, אבל לא סתם רוצה, מאוד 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 רוצה. ונקרא משיכה מינית. עכשיו, עכשיו בוא ננסה להסביר אותך. סבל, חשק מיני זה עוצמת רצון? היי, חכה שנייה אחת. עכשיו אני אחזור עוד פעם. סבל באופן כללי זה קונפליקט בין מה שאתה רוצה באופן כללי לבין מה שאתה חושב שקורה באופן כללי. עכשיו בוא נדבר על משיכה מינית וננסה להבין מה קורה שם ואיך זה קשור לסבל. עכשיו זה עובד ככה, משיכה מינית בעיקרון פירושו שאתה מאוד רוצה משהו. עכשיו, למה שאתה מאוד תרצה משהו? כי זה עושה לך מאוד טוב. מעלה את האנרגיה? לא, האנרגיה המינית היא כמות הרצון. אבל למה שמאוד תרצה משהו? כי זה עושה לך מאוד טוב. ולמה זה עושה לך מאוד טוב? כי זה ההפך של סבל. עכשיו, מה זה סבל? קונפליקט בין מה אתה רוצה לבין מה קורה. מה זה הנאה? רמת התאמה בין מה אתה רוצה לבין מה קורה. עכשיו, יש שני סוגים של רמות התאמה. יש שזה איך שאתה רוצה, לדוגמה, הפילים פה לא מפריעים לך, ומצד שני, אתה גם לא רצית שהם יפריעו לך, לכן אתה לא נהנה מזה שהם לא מפריעים לך. זאת אומרת, אם היה משהו שהיה מפריע לך, והיית אומר, אני לא רוצה אותם, עכשיו הוא לא מפריע לך, אתה יותר תהנה מזה מדבר שלא מפריע לך, ולא רצית שהוא לא יפריע לך. זאת אומרת, יש שתי הנאות, יש הנאה, זאת אומרת, יש שהמציאות כרצונך, ואתה לא נהנה מזה, כי פשוט לא חווית חיסרון כדי ליהנות מהיתרון. אבל יש שמאוד רצית משהו, וזה לא היה מה שאתה רוצה, ועכשיו זה מה שאתה רוצה, ואז אתה נהנה. עכשיו, ההנאה המינית היא לא הנאה של המציאות כרצוני בלבד, היא הנאה של, היא מאוד לא הייתה כרצוני, ועכשיו היא כרצוני. זאת אומרת, אתה מרגיש כל כך טוב, לא רק בגלל שהמציאות כרצונך, אלא בגלל שיש שם היפוך למשהו שהוא לא כרצונך. זאת אומרת, יש לך באופן כללי חוויה שהמציאות היא לא כרצונך, באופן כללי, ואז דרך העניין המיני, המוח שלך חווה שהחיסרון, כאילו הקפיץ שאתה מותח אותו למקום אחד, מתמלא, אז כאילו אתה חווה את ההנאה המינית. זאת אומרת בעצם שגודל התשוקה המינית תלוי בגודל החיסרון. ובגודל ההשלכה שאתה עושה על אותה, על אותו אובייקט, בכמה הוא ימלא לך את החיסרון. ומההיבט הזה, זה אומר, שמי שאין לו שום חיסרון, מי שנגיד המציאות כרצונו פרפקט מושלמת, לא יכולה להיות לו משיכה מינית. למה לא יכולה להיות לו משיכה מינית? כי הוא לא יכול, כי לא יכולה להיות לו הנאה מינית. ולמה לא יכולה להיות לו הנאה מינית? כי אין לו חיסרון, אז אם אין חיסרון, איך תהנה? ולכן, ככל שאתה יותר סובל ויותר מדוכא ויותר מדוכדך ומה שזה לא יהיה. לכן, זה מגדיל את הסיכוי לכך שתחווה הנאה יותר גדולה מאותו אובייקט, ולכן תן לך משיכה מינית יותר גדולה. ומההיבט הזה, רמת הסבל מגדילה את כמות החיסרון, וממילא היא מגדילה את כמות היתרון האפשרי במין, ולכן זה מגדיל את כמות המשיכה המינית. ולכן, הרבה פעמים שאתה פוגש שפוגשים אדם שיש לו משיכה מינית מאוד גדולה, זה הרבה פעמים מעיד על רמת הסבל שלו, כנראה שהוא מאוד סובל. ולפעמים זה יותר טוב, אם יש לך שלוש בחורות, אתה רוצה לדעת מי יותר טובה, למי יש יותר תשוקה מינית, פשוט תבדוק מי יותר סובלת, ובהנחה שסבל גורם מי חושבת יותר סובלת, לא מי יותר סובלת, אלא מי מרגישה יותר סובלת, פלוס מי מייצג אצלה היעדר סבל, זה אומר שתהיה יותר תשוקה מינית, בעיקרון. עכשיו, מה ההפך? יש ההפך. ההפך אומר שככל שרמת הסבל שלך עולה, ככה פחות יש לך תשוקה מינית. למה?
כי סבל אפשר לפתור אותו בשתי דרכים. מה זה סבל? סבל זה חיסרון. עכשיו, סבל שהוא חיסרון, אתה יכול לפתור אותו בשתי דרכים. או על ידי מילוי רצון יחסי, או על ידי מילוי רצון מוחלט. לדוגמה, מרביצים לך, יש שתי אפשרויות להיפטר מהסבל, או על ידי שמפסיקים להרביץ לך, או על ידי שלא אכפת לך שמרביצים לך. אמת? שתי משיגות אותו מטרה. מה יחסי ומה מוחלט? אני אסביר, יחסי זה הפסיקו להרביץ לך, כי באופן יחסי כרגע שינית צורה. הרביצו לך זה צורה, הפסיקו להרביץ לך זה צורה, רע לך מקונפליקט מול המציאות, ואתה אומר, אם המציאות תשנה את הצורה שלה, ממילא הסבל ייפסק. אבל הסבל לא נפסק בשורשו, הסבל נפסק בצורה שלו. שינית הצורה. לעומת זאת, נגיד אתה רעב, ויש איך אתה פותר את זה, באופן יחסי, הולך באוכל. האם הרעב נפטר באופן מהותי? לא. אתה תהיה רעב עוד מעט עוד פעם. אבל יש פתרון מוחלט. מה זה פתרון מוחלט? שאם מרביצים לך, אתה בודק למה אני לא רוצה שרביצו לי, ואז עוד פעם, הפתרון היחסי אומר, לא אכפת לי למה אני לא רוצה שרביצו לי, שלא הרביצו לי. פתרון יחסי סדר. יש את הפתרון המוחלט, למה אני לא רוצה שלא הרביצו לי? כי משהו, כי אני לא רוצה לסבול נגיד, וואלה, חופר, לא אכפת לי לסבול, ואז לא אכפת לך שמרביצים לך. זה נקרא פתרון מוחלט, שהוא גם מקיף את כל החסרונות במכה אחת. זאת אומרת, אם ניטרלת את ה... אם אתה אומר לא אכפת לי לסבול, כל החסרונות נגמרו במכה אחת וקיבלת שלמות מוחלטת וכו'. מה החיסרון של זה מהצד שלנו? מה החיסרון של זה? מהצד שלנו. כי מהצד של מי שיש לו את זה, אין בזה חיסרון. מהצד שלנו אנחנו מגדירים את זה כחיסרון, כי הוא לא נהנה מזה שיש לו הכל, כי זה לא חסר לו. אם הגעת למצב שלא אכפת לך שמרביצים לך, אתה כבר לא נהנה מזה שהפסיקו להרביץ לך, כי לא רצית שלהרביצו לך, פשוט השתחררת מהרצון ולא אכפת לך להרביצים לך או לא, אז אתה גם לא יכול לך. בכל מקרה, נעשה פשוט. ברגע שלאדם סובל, עכשיו השאלה היא מה הוא רוצה. האם הוא רוצה פתרון יחסי, או שהוא רוצה פתרון מוחלט. אם הוא סובל והוא רוצה פתרון יחסי, אז זה מגדיל את המשיכה המינית שלו. למה זה מגדיל את המשיכה המינית שלו? כי באופן יחסי, שנו אותו, ואם מישהו אוהב אותו, אז זה מגדיל את המשיכה המינית, לדוגמה. אבל אם הוא אומר, אני רוצה פתרון מוחלט, לדוגמה, שנו אותי, אני רוצה להגיע למצב שלא יהיה אכפת אם שנו אותי או לא. אם אתה רוצה להגיע למצב, אם אתה מנסה למשוך את עצמך למקום של לא משנה לי אם אוהבים אותי או לא, אז איך אתה יכול להימשך אליה? למה? כי אוהבת אותך, אבל לא אכפת לך אם אוהבים אותך או לא. ומההיבט הזה, ההתמודדות עם סבל על ידי משיכה של התודעה למקום של הלא משנה, היא מנמיכה את כמות התשוקה המינית, כי אתה לא רוצה פתרונות יחסיים. אתה אומר, לא, אני לא רוצה את המין, אני רוצה משהו יותר טוב. אני רוצה פתרון מהותי, אני רוצה משהו שבאמת יעזור לי. אתה מבין? אני לא רוצה להיות רעב עוד פעם, אני רוצה לפתור את הבעיה בשורשה. זאת אומרת שמין זה פתרון יחסי לבעיה פנימית, ואם אתה, וככל שיש בעיה פנימית יותר גדולה, ככה, אם אתה רוצה פתרון יחסי, זה מגדיל את המשיכה המינית, אם אתה רוצה פתרון מוחלט, זה מקטין את המשיכה המינית. ולפעמים, אתה גם רוצה פתרון יחסי, וגם רוצה פתרון מוחלט בו זמנית, ואז זה לא משנה את רמת המשיכה המינית שלך. רגע, קודם כל הבנת. כן, זה הבנתי. מה הבנת? לא, אני אומר, הבנתי את הפתרון יחסי מוחלט, אבל איך אתה יכול לבחור בפתרון המוחלט? זאת השאלה. רגע, חכה. קודם כל זה, הבנו את זה לפני שרצים קדימה. אתה הבנת את זה? אני הבנתי. יכול להיות באופן עקרוני בכלל. וזה נכון לגבי כל דבר באופן כללי, מין תלביש במקומו משהו אחר, ולאז למה דווקא מין? כי מין באופן יחסי נתפס כיותר מהנה, ולכן הבאתי דווקא דוגמה ממין, אבל באופן עקרוני, אם במקום מין בן אדם משתובב לכסף, אז יכול להיות שסבל לגרום לרצות יותר כסף, יכול להיות שסבל לגרום לרצות פחות כסף. תשליך את זה לכל דבר שאתה נאחז בו כדי למלא את החיסרון. רגע, אני אתן דוגמה נוספת, אני אלביש את זה על כסף. נגיד, ככל שבן אדם... בוא נגיד לדוגמה, איך משפיע הפחד שלך ממה שיקרה לך בפנסיה על רמת החיסכון הפנסיוני שלך. דומה, נכון? מהבט מסוים. ככל שאתה יותר מפחד מה יקרה לך שתתבגר, ככה אתה חוסך יותר כסף. הגיוני. אבל מצד שני, זה בהנחה שאתה רוצה פתרון יחסי. אבל לפעמים אתה אומר, אני כל כך מפחד, וגם הכסף לא יעזור, אני צריך פתרון אחר, אז בוא נלך ונלמד איזה משהו אחר, ואז אתה אומר, בשביל מה לעשות הפנסיה? הבנת? כן. בדיוק אותו דבר. מה אתה אומר? לא, אבל רציתי לשאול, האם הפתרון יחסי הוא באמת
באופן עקרוני איזושהי סיטואציה שאתה יכול לומר לבן שיח שלך, אני מציע לך שתמצא פתרון מוחלט לחשק המיני? פאפן, תסביר את השאלה. האם יכול להיות מצב שאתה תציע למי שמדבר איתך, לשואל, לשואל, שיושב כאן או באופן משאיר, האם יכול להיות באופן עקרוני שאתה תגיש לו את ההצעה שכדאי לו להיפטר באופן מוחלט, זאת אומרת שלא יהיה לו אכפת בכלל מהחשק המיני? כן. נו, באיזה מצב הרי... אתה יכול בבקשה לסגור את זה? אני ברמה... אני לא רואה מישהו שירצה את זה. מישהו שירצה פתרון מוחלט. אתה רוצה להקשיב, אתה תקשיב. אני לא בעד שום דבר. אני בעד, אם צריך להיות בעד משהו, אז אני, כאילו, אני לא בעד פתרון יחסי או מוחלט. זה לא באמת משנה. אבל לא, אבל... רגע, שנייה, אבל אני בעד... בסופריים, תאמר... רגע, אבל אני בעד משהו אחר. אני בעד, אם אתה רוצה מלצה שלי, אני בעד שתהיה לך את האופציה לבחור בין פתרון מוחלט ויחסי, ותגיד מה בעלי היום. למה אני סובל? מה בעלי היום? לפתור את זה באמצעות שלא אכפת לי לסבול, או באמצעות שאני מלא את הסבל איכשהו. ולפתור אותו בצורה הזו. כשאתה אומר היום, אז זה לא יכול להיות מוחלט. לא, אין מה, היום יכול להיות מוחלט. תחליט היום, אז מחר הלך, אתה לא מבין. אני, אז בוא, אתה צודק, נכון. אני אשמח לתת לך את האופציה שתוכל לבחור, האם אני רוצה לפתור את הסבל לנצח נצחים באופן מוחלט, או באופן יחסי, כל פעם למצוא פתרון אחר. או שתהיה לך את הבחירה, זה הרעיון. טוב, קודם כל לגבי ההבנה, איך המנגנון עובד, זה הגיוני? מה אתה אומר? כן, עכשיו, איפה זה מתלבש בעוד דוגמה לדוגמה? נגיד איך רמת הדיכאון משפיעה על רמת התיאבון. לפעמים בן אדם נכנס לדיכאון וזה עושה לו יותר תיאבון. למה? מה זה דיכאון? אתה מרגיש סוג של רעב מול המציאות. מה זה רעב? חיסרון. חסר לי דברים, אני רעב, פה רעב. אוקיי, עכשיו. האוכל באופן יחסי ממלא לך את תחושת הרעב. ואתה הולך לאכול יותר. אז באופן יחסי אתה חווה היפוך לתחושת הרעב שלך. אוקיי? לעומת זאת, יש אנשים שאומרים כל כך רע לי ונמאס לי כבר למלא את הרעב שלי באמצעים יחסיים. אני רוצה פתרון מוחלט. ואז הוא רוצה פתרון מוחלט, אז אין לו חשק לאכול. ואז הוא אוכל רק כמה שהוא חייב. הוא עדיין אוכל, אבל רק כמה שהוא חייב. למה זה בעצם אומר? שאת כל שאר האכילה שהוא אוכל למטרת הנאה, הוא מפסיק. כי האכילה, חלק ממנה זה בגלל שאתה צריך, וחלק ממנה זה בגלל שאתה רוצה ליהנות מתחושת שובע. אבל אם אתה רעב, ואתה אומר, אני יותר לא רוצה ליהנות מתחושת שובע יחסית, אני רוצה רק שובע פנימי, אז אתה פשוט מפסיק לאכול מרוב דיכאון. ואז אתה אוכל רק מה שאתה חייב. זה בדיוק אותו דבר, תמיד. כן. אפרופו. האם בא בחשבון והאם ניתן לגרום לבן אדם דיכאון באופן מכוון כדי לפתור בעיות דיאטה? תשובה, הכל ניתן. הנה, קיבלת תשובה. כן, לא, רעיון. למרות שתכלס, שתדע שלא שמעתי בדיוק מה שאלת, אבל כששאלתי אם ניתן, אמרתי שניתן. סתם שתדע. לא. אני אחר כך הבנתי מה שאלת, אבל... אני רוצה איזה שם. מתוך ניסיון. לא, עכשיו, אז אחר כך נדבר על זה. לא, נדבר, תשאל את זה אחר כך. אני עכשיו רוצה להתמקד בנושא הזה. בסדר. לא נקפוץ מנושא הנושא. אה, בסדר. כן, אוקיי. אז מה המשך השאלה? המשך השאלה זה... שאני מבין עכשיו שיש את הבחירה המוחלטת או הבחירה היחסית. איך אני יכול לבחור את הבחירה המוחלטת? איך עובד המנגנון של היחסי והמוחלט? נגיד ברגע נתון, אני מודע, בוא נגיד, חוסר ולמצב למלא אותו, אבל אני מגיש שלא מסוגל עכשיו לבחור בחירה מוחלטת, פשוט. אז אני אסביר, זה עובד. קודם כל, כשאני אומר שלפעמים רמת המשיכה המינית יורדת מרוב סבל, לפעמים, בגלל שהוא רוצה פתרון מוחלט ולא יחסי, זה דברים שקורים בתת מודע של בן אדם. זאת אומרת, לפעמים בן אדם לא יודע להסביר למה אני לא חושק מיני נניח, אבל זאת הסיבה. כי מין ממלא משהו יחסי, והוא לא רוצה יחסי. הוא אומר, נמאס לי מזה, אני רוצה משהו מעבר. אוקיי? מה שבאתי לחדד, שזה קורה בתת מודע. גם בן אדם לא יודע, זה מה שקורה לו בתת מודע. כאילו אם תבדוק, תגלה שזה מה שקרה. עכשיו, בוא נתקדם קדימה. עכשיו, השאלה נשאלת היא, זה איך אתה יכול לבחור את הסוג פתרון בעליך. יפה. אז לפני כן, אתה יכול לבחור, לפני כן, השאלה נשאלת היא,
איך בכלל מיישמים את הפתרון הזה? זאת אומרת, עכשיו זה עובד בפועל, אחר כך איך אני בוחר בזה, בוא נבדוק מה זה אומר בפועל בכלל. אז אני אסביר לך מה זה אומר בפועל. אז תסתכל. אז יש, עכשיו, מה זה פתרון יחסי? יחסי, באופן יחסי, זמני, זה, אתה אומר, למה אתה רע לך? כי, נגיד, אתה מרגיש דחוי, נניח, אז מה זה משיכה מינית? היא רוצה אותי, אני נמשך אליה כי היא רוצה אותי. ההפך, הוא דחה אותי, היא לא דוחת אותי, כאילו היא, אני אומרת שאני אתה מושך אותה, אז אתה רוצה אותה כהיפוך, כדי להשלים את הרע, שאתה מרגיש בגלל שמישהו מחש שהוא לא רוצה להיות בחברתך, נניח. אבל לפעמים אבל המשיכה מתעוררת, היא בכלל שיש אובייקט, היא אומרת, כתחושה. כן, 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 לא, לא, כן, אבל היא מתעוררת כי יש לך בפנטזיה משהו. יש לך אובייקט, אין לך אובייקט פיזי, אבל המשיכה מתעוררת, התשוקה מתעוררת בקטע של אתה רוצה את החוויה ההיא, אתה כאילו נזכר בחוויה של. עכשיו, לך אני אגיד שלפעמים בן אדם יוצר חיסרון בשביל יתרון. לפעמים בן אדם גורם לעצמו לסבול כדי שהוא יוכל אחר כך ליהנות יותר. תחשוב. לפעמים בן אדם גורם לעצמו לסבול כדי שאחר כך הוא יוכל ליהנות יותר. זה הכל. ואז הוא הולך למישהו, רב איתו, כדי שאחר כך הוא יוכל ליהנות משהו אחר. זה כל הסיפור. עכשיו, בוא נתקדם קדימה. עכשיו בוא נתקדם קדימה. ואז אתה משתמש באיזה מישהו, ונותן לו זה, ורם איתו, וכולי וכולי. אז אתה אחר כך אומר, טוב, אוקיי, איתך סיימנו, עכשיו בוא נראה לעצמו שאני רוצה. עכשיו בוא נתקדם קדימה. עכשיו השאלה, אם זה יעזור משהו, אם זה חסרון אמיתי. גם זה נכון. מהיבט מסוים, גם זה נכון. כי אם אתה מראש גורם לעצמך לסבול, אז אתה כבר לא סובל. אז אם אתה מספיק מתוחכם, אתה יכול לגרום לעצמך לסבול באמת, ואף על פי כן לא לסבול בכלל. ראיתה? עכשיו בוא נתקדם קדימה. עכשיו השאלה בעצם היותר מהותית זה איך פותרים באופן מוחלט. את האיך, אה? האיסור. כן, האיסור. שלצורך העניין זה בעצם איך אתה לוקח את התשוקה המינית, נותן לה יריעה למשמיד. באמת? יפה. עכשיו תסתכל. בעיקרון, כדי להרוג את המשיכה המינית, אתה צריך להרוג את כל התשוקות שיש. אוקיי? כאילו אין אפשרות לחצי. זאת אומרת, אין פה חצאים. מוחלט? מוחלט. 100%. לא 99? לא 99 נקודה? 99 נקודה? לא. 100%. כל מיני שזה לא 100%, לא מוחלט. פעם, אתה יכול למשוך את עצמך לשם, אבל זה לא יהיה מוחלט. אני אסביר לך את המנגנון, איך אתה מושך את עצמך למוחלט, ואתה תחליט כמה מוחלט אתה רוצה. זאת אומרת, אתה גם יכול לבחור כמה, נגיד שיש לך סבל, אתה יכול להחליט, עכשיו בא לי חצי מהסבל, נגיד סבל בעוצמה 80, אתה יכול להגיד עכשיו 40% ממנה אני רוצה להרוס, להנמיך על ידי המוחלט, 40% על ידי היחסי. Okay. עכשיו השאלה נשאלת היא בעצם איך מנמיכים סבל על ידי פתרון מוחלט. תשובה, על ידי שאתה נצמד לאמת מוחלטת. יש שתי סוגי אמיתות. לדוגמה, אתה רואה בחורה, ואתה אומר לי, נראית, איך אתה אומר? תלוי, איך נראית? אתה אומר, נראית טוב, אני נראית רע, נניח. האם באופן מוחלט נראית טוב או רע? האם באופן אובייקטיבי נראית טוב או רע? לא. אז איך אתה אומר, נראית מאוד טוב? כי פה המנגנון חושב בצורה סובייקטיבית. כשפה זה סובייקטיבי, אז היא נראית ממש טוב, היא נראית ממש רע, ואתה ממשיך את כל הסיפור, והיא ממש רוצה אותי, והיא ממש לא רוצה אותי, ואתה ממש רוצה, סיפורים. הרעיון הוא שככל שאתה נמשך, ככל שאתה מושך את המנגנון פה לתפיסה אובייקטיבית, ככה כל ההחזויות הרגשיות שלך דוחות. כקונספט. עכשיו, מה זה הפרקטית? זה אומר שאם עכשיו, זה לא פתרון של תשתה כוס מים, בסדר? אתה יודע, אם אתה תתרגל את זה מספיק, אז תוכל לשתות כוס מים. אתה יודע, אתה יכול לפתח את זה גלולה, תצטרך לך לפתח אותה הרבה זמן, אבל לא שתרצה, תבלע אותה בשנייה. אבל לפתח אותה לוקח זמן, כי לפתח את המיומנות פה, להסתכל על החיים בצורה אובייקטיבית, במכה אחת, ואז אתה יכול להגיד, אופ, סטופ, פה מספיק לי, לא, אני רוצה יותר, אני רוצה פחות. זה לוקח זמן. אבל באופן עקרוני נסביר לך מה הרעיון אומר. הרעיון אומר שאתה צריך באופן כללי בחיים,
להתחיל להסתכל דברים בצורה אובייקטיבית. מה זה אומר בצורה אובייקטיבית? זה מה שכל פעם שאתה חושב משהו, אתה אומר לעצמך מה ההפך של זה, אולי גם ההפך נכון, מי אמר שזה נכון, מה האמת, ואתה מעלה את הרף. עד כדי כך שאתה מגיע לרף של קיר, מי אמר שיש קיר, אולי אין קיר, מי שעיוור לא רואה קיר, אז מי אמר שמה שאני רואה זה קיים, ואתה מעלה את הרף עוד יותר, ומי אמר שאני פה ולא שם, ואתה מעלה את הרף עוד יותר, ומי אמר שככה, מי אמר שככה, ואתה בוחר את רמת האובייקטיביות שבה אתה רוצה לשוות. ככל שאתה יותר אובייקטיבי, ככה אתה בעצם פחות משנה לך מה קורה, כי זה סובייקטיבי. זה כל הסיפור, ואז ממילא אתה מתפטר ממשיכה, פחד, תשוקה כזו או אחרת. איך עושים את זה? זה התרגולים הידועים שאנחנו מדברים עליהם כל הזמן, שאפשר להרחיב עליהם בלי קשר לשיחה הספציפית הזאת. ויש לי איזה שאלה, שזה עדיין כאילו מתקשר לי לאיזושהי חשיבה של אובייקט מסוים זה או אחר, אבל היא מתעוררת איזושהי תחושה שאין לה איזה מושא של אובייקט בראש. אתה מדבר על מסוג משיכה מינית? נגיד, כן. יפה. אין דבר כזה, לא, אני הבנתי מה אתה שואל, אתה אומר לפעמים אתה רואה בכלל את מתשוקה או משיכה ואין לך שום דמות בראש. אבל אני אסביר לך מה קורה. מה שקורה זה שאי פעם הייתה לך איזה פנטזיה, או משהו שקרה בפועל, ויש לך, הייתה לך באותו רגע חוויה מאוד טובה, ונשאר לך רשימו, רושם, זכר של אותה חוויה, ואתה משתוקק לאותה חוויה. לפעמים אתה זוכר את מקור החוויה, ולפעמים אתה לא זוכר את מקור החוויה, אבל אתה משתוקק לחוויה, אף פעם אתה לא משתוקק לאובייקט, אתה משתוקק לחוויה שנוצרה. אז במצב כזה, איך אני אגיד את האובייקטיביות של התחושה? אתה לא צריך למשוך את עצמך לשם, אתה צריך ללכת לכיוון אחר, להסביר לך את הכוונה. ברגע שאתה נגיד חווה משיכה מינית מאוד גדולה, נניח, אתה צריך לבדוק את האובייקטיביות על משהו אחר. למה, אתה צריך לשאול את עצמך, למה אני חווה משיכה מינית כל כך גדולה, למה אני כל כך רוצה מין? כי מין מייצג עבורך, מה מייצג עבורך נגיד? חופש. נגיד חופש, סתם, חופש. עושר, אה? כן. עושר. למה מין מייצג עבורך עושר? כי? למה אתה נהנה כל כך במין, בחוויות קודמות, כי? אתה חושב שהאנרגיה עולה, אתה חושב של כיף, של חום, של אהבה? נגיד חום אהבה, נגיד חום אהבה. כי מין מייצג אצלך חום ואהבה, פרפקט. מסקנה, רמת המשיכה המינית שלך תלויה בכמות הקור והשנאה שאתה מרגיש. אם אתה אומר שאתה כל כך נמשך למין, כי זה רמה רעה, זאת אומרת שאתה מרגיש קור ושנאה. כלפי מי? כלפי כל דבר אפשרי, בעולם באופן כללי. מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך, איפה אתה מרגיש קור ושנאה, לדוגמה מול הבוס שלך בעבודה, לדוגמה מול המערכת הבנקאית, לא יודע מה, לדוגמה מול הפוליטיקה. כן. קור ושנאה, מול הפקיד בבנק, אין לי מושג, אוקיי? אז אתה צריך, וזה נקרא עכשיו, פה אתה צריך לחשוב בצורה אובייקטיבית. כאילו, אתה צריך על החיסרון לחשוב בצורה אובייקטיבית. האם באמת זה קור? האם באמת זה שנאה? האם באמת זה משנה שזה קור ושנאה? למה אני לא רוצה קור? למה אני לא רוצה שנאה? ואם אתה תחשוב בצורה אובייקטיבית על השאלה, האם באמת זה משנה ש-X מתנהג אליו בקירוב ובשנאה? התשובה תהיה, לא. אז ממילא לא תהיה לך משיכה מינית לאובייקט שמבטא כלפיך חום ואהבה, כי לא משנה לך במקור ושנאה. זאת אומרת, אתה צריך באופן כללי לחשוב בצורה אובייקטיבית על קור ושנאה מול חום ואהבה. מה זה משנה לי אם אוהבים אותי או שונאים אותי? מה זה משנה אם מראים לי קרירות או חמימות? ואם אתה תחשוב על זה בצורה אובייקטיבית, אז גם אין לך את החיסרון, וגם אין לך גם אתה מתפטר מהמשיכה למילוי של היתום. זה הסיפור. שאלות על הנושא הספציפי הזה? כן. שאלה אחת, אצל אחד הסבל גורם לו נגיד למין, אצל השני יכול להיות משהו אחר, לכסף, לגרם אחר. ומה זה תלוי שאחד הסבל גורם לו לזה, אבל השני גורם משהו אחר? הוא עכשיו שואל שאלה אחרת. יש פה שתי שאלות. אחד, למה סבל? אצל אחד זה מורה תשוקה מינית, אצל אחד תשוקה לאוכל, ואצל אחד תשוקה לכסף, נגיד. והשאלה השנייה היא, שאתה לא שאלת, אני שאל, למה אצל אחד זה מחזק את התשוקה המינית, ואצל אחד זה מחליש את התשוקה המינית? וגם השאלה.
תשובה. אתה שאלה בתוך האפשרות, אז שאלה מה האפשרות. כן, באופן כללי, למה סבל איזה? אז בואו נתחיל מהראשון, השאלה הראשונה. השאלה הראשונה, למה אצל אחד סבל מעורר אצלו תשוקה מינית, אצל אחד תשוקה לאוכל? למה? תשובה, כי אצל אחד, בראש פה, מין ממלא יותר חסרונות, תלוי איזה סוג סבל, ומה מין מייצד עבורו, ומה אוכל מייצד עבורו, ומה כסף מייצד עבורו, ואז במוח הוא בודק, אוקיי, איזה חוויה תמלא יותר את החסרונות שיש ברגע באותו, אצל הבן אדם. ולמה זה ככה? אתה הבנת? יפה. עכשיו, למה אצל בן אדם אחד, למה לפעמים בן אדם רוצה פתרון נכסי ולפעמים הוא רוצה פתרון מוחלט? תשובה? למה לפעמים אתה רוצה פתרון, ולמה לפעמים אתה רוצה פתרון מוחלט? כי אתה לא רוצה לעולם אפילו. אבל למה לפעמים אתה רוצה את זה ולפעמים אתה רוצה את זה? מה גורם לכך שלפעמים בן אדם אומר אני רוצה פתרון נכסי? לפעמים אומר, אני רוצה פתרון מוחלט, מה דורם? תשובה, כל תשובה שאני אתן לך, אתה תוכל לשאול עליי למה, ולכן אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת, אבל אם אתה רוצה תשובה מוחלטת, יש ספר, תקרא אותו, תבין אותו, לא תהיה לך שום שאלה. זה הסיפור. זה הבנת. על השאלה הזאת גם אפשר להגיד את זה, לא? נכון, אבל שמה, השאלה, איכשהו סובבתי את זה בצורה שלי, לא הגעת עוד לשאלה של למה קרה ולא אחרת. אבל השני, זה בעצם אותו סיבה, יכולה להביא לשתי תוצאות. אם תרביץ לו יותר, יכול להיות שיהיה לו יותר חשק, יכול להיות שיהיה לו פחות חשק. מי מחליט אם בסוף יהיה לו יותר חשק או פחות חשק? תשובה, אפשר להסביר שזה סיבתי, ואפשר להסביר שזה אקראי, ובכל מקרה זה יראה הגיוני. זאת אומרת, כאילו, גם אם זה אקראי, זה יראה הגיוני סיבתי, וגם אם זה סיבתי, אתה יכול להגיד שזה אקראי. ואם אתה אומר מה האמת, זה אקראי או סיבתי? למה זה ככה ולא ככה? תשובה, אם תבין את מה שצריך להבין, לא תהיה לך שום שאלה. אם תהיה מספיק אובייקטיבי, יקרה מה שיקרה, ואז לא תהיה שום שאלה, וגם זה לא נכון במאה אחוז. אלא ב-50 אחוז. טוב, אדם... מה? כן, על זה. כן. האם זה אומר שאתה נגיד שיש לו תשוקה מינית, הוא לא יוכל להחליף את זה ב... בסיפוק אחר, נגיד... יכול הכל, השאלה היא מה נתפס לו פה במוח. בעיקרון, אתה יכול הכל, השאלה מה נתפס במוח. אם מי נצג עבורך משהו מסוים, אתה לא תוכל להשתחרר ממנו. פעם רבי נחמן אמר, רבי נחמן פעם אמר שהוא תמיד היה משתחצן על המורים הרוחניים האחרים. סתם, הוא משתחצן עליהם בלי קשר, אבל אחד מהדברים שהוא השתחצן עליהם, אמר שהוא אין לו, שהוא מבחינתו אין לו שום תשוקה מינית. 0%. האם זה נכון? זו שאלה אחרת. אבל בכל מקרה, מה שהוא רצה להגיד, שלהם אין 0%. זאת אומרת, אין להם את הבחירה להיות ב-0% שהוא גם אין. אין להם את הבחירה. עכשיו הוא אמר, שהרבה תאוות הם שברו. תאוות אכילה, תאוות ממון, אבל הוא אומר שבן אדם יגיע למצב שאין לו שום מרהור, המיני, אין דבר כזה. על השאר הרבנים הוא דיבר. עכשיו למה? כי בפרט בחברה הדתית, אבל זה הדבר שיותר מכל אסור לך. אז אם זה יותר מכל אסור לך, ואתה כל אומרים לך אסור, אז ברור שאתה חושב על זה. אתה כאילו צריך להפסיק להאמין בתורה, כדי להשתחרר מהתפיסה, מהתשוקה המינית שלך. כי אם אתה מאמין בתורה, והתורה אומרת לך אסור, אז אתה רוצה. ואם אתה רב, ואתה מאמין בתורה, אז חייב שיהיה לך תשוקה מינית. כי אתה מאמין בתורה, אמרו אסור, אתה חווה צמצום, אז אתה בטוח רוצה. שם איזה מניפולציה שלמה במדינו. עכשיו, זה קשור למה שאני פעם אמרתי, לבחור שישב שם. אני חושב. שדיברנו על הנושא של, על הנושא של משיכה מינית ביחס להערה רוחנית. אז אמרתי לו, שמורה רוחני שמושך, שמלמד את הסיפור של הכל אהבה, הכל נחמד, הכל זה, הוא משקר, אז הוא משקר אותך באחד משני צדדים. או שהוא, אין לו שום משיכה מינית, ואז הוא אימפוטנט, או שהוא לא מקיים את מה שהוא אומר. אחד מהשניים נכון. אין אפשרות, כי המוח פה. אם הכל שווה, לא יכול להיות משיכה, ובזה נגמר העניין. ולכן מי שמושך את עצמו לאחדות השקרית, בדרך כלל גם עורדת לו התשוקה המינית, כאשר הוא מנסה להגיע לשם. מה זאת אומרת כאשר? כי לפעמים הוא מנסה למשוך את עצמו לאחדות השקרית, אבל כשנמאס לו ממנה, אז יש לו עוד יותר תשוקה מינית. אבל כשהמוח שלך מכוונן ל... אני רוצה שלא יהיה הבדל בין בן אדם לבן אדם, לאהוב את כולם, לאהוב את כולם, לאהוב את כולם, לא יכול להיות משיכה מינית. אין אופציה כזאת. עוד פעם, אני חדד עוד יותר.
בן אדם יכול לנסות לגרום לעצמו לאהוב את כולם, לחיות באהבה, בהרמוניה, וכו' וכו' וכו'. ואם ימאס לו מהמחשבה הזאת של אני רוצה לאהוב את כולם, באותו רגע יכולה לחזור למשיכה המינית ואפילו יותר גדולה ממישהו אחר. זה מסביר משהו אחר, איך אלה שמלמדים על למשוך את עצמך לאהבה, יש להם משיכה מינית. אבל כשהמוח שלך מפוקס על אני רוצה רק אהבה, לא יכולה להיות לך משיכה מינית, כי משיכה מינית זה הפך של רק אהבה. כי משיכה זה למשהו אחד יותר מהשני. ולכן, כל מי שמלמד למשוך את עצמך לרק אהבה, אז אם יש לו משיכה מינית, זה לא שהוא עוד לא הגיע למקום של הרק אהבה. ולכן, הוא לא יכול ללמד אותך מה זה רק אהבה, כי הוא עצמו לא הגיע לזה. ואחת ההוכחות שהוא לא הגיע לזה, זה כי יש לו לפעמים משיכה מינית. כי אם יש לך משיכה מינית, זה אומר שאתה לא ברק אהבה. כי רק אהבה ומשיכה מינית יש שני הפכים. ולא משנה מה בן אדם יגיד, אין אפשרות. רק אהבה, משיכה מינית, זה שני הפכים, אין מה לעשות. רגע, מה? טוב, אבל בכלל מה אמרתי? לפני רגע, רגע, רגע. אוקיי, לא משנה, בסדר. לא משנה, זה בשביל? לא, בסדר, כאילו, אני שומע. למה היה לי חשוב להגיד את זה? לא, אני אגיד לך, אני שומע אותך. אתה אומר דברים, נבסיס דבר מסוים. אני פשוט לא מספיק כל מה שאתה אומר זה בסיס דבר מסוים. לא, בסדר, בשביל זה אני כאילו לא מספיק מוכן שאני להפוך את זה, אבל כאילו... אתה בסדר? אבל אם אתה אמרת, אתה בטוח שאתה יכול להפוך את זה? אתה אומר, אני לא מספיק מרוכז בשביל להפוך את זה. כן, אני בטוח שאני יכול להפוך את זה. איך אתה בטוח? יכול. מה שאלתי? אתה עם מיני יכול? לא. מה שאלתי? איך אני בטוח? כן, יפה. אתה שמעת את השאלה גם קודם, אבל אמרת, בוא נענה לו על משהו אחר. איך אתה בטוח שאתה יכול להפוך את זה? תשובה, אתה לא בטוח. הבנת? יפה. עכשיו נתקדם את הדיון. לא, רגע, רגע, אני אמר תשובה. איך אתה בטוח? איך אני בטוח? אני שואל מה הוא שואל אותי, למה אני נתקע? בסדר, תמשיך. טוב, עכשיו אני רוצה להסביר. למה אני רציתי להסביר את הנקודה? כי יש המון מורים רוחניים שכן הטיפו לרק אהבה. ובו זמנית כן היה להם גם עניין שלם עם מין. ועכשיו איך זה מסתדר? כי הרי אני אמרתי שאלה שמושכים לרק אהבה, רק אחדות, רק שלום, רק הרמוניה, מה שזה לא יהיה. זה ההפך ממין. אז איך יכול להיות שהם גם לימדו רק אהבה, וגם היה להם עניין של מין? אני אגיד לך. תשובה. כן, מה תגיד לי איך? זה בהנחה, שאפשר רק זה או רק זה. אתה חושב שאפשר גם וגם בו זמנית? רק אהבה פלוס משיכה מינית? כן. איך? אפשר. לא בדרך השכל, אבל... בסדר, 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 בסדר. מה? חפש את בית המשוגעים הקרוב. מה, אתה לא... אתה הבנת מה רבת בכלל? כן. מה הבנת? הבנתי שיש איזה הלכה, אתה אומר משהו, אתה אומר משהו כאילו... תקשיב, אין שכל, אין משמעות למה שאנחנו מדברים. אוקיי, כי שם אתה יכול להגיד שיש פה עכשיו פילים ודינוזאורים, ובו זמנית אנחנו נמצאים עכשיו בחלל. אין לזה משמעות כרגע. אנחנו מדברים ברציונל. למה ברור שבסכל, מה אנחנו מדברים? בסכל. ויותר הגיוני להגיד שיש פה דינוזאורים ושאנחנו בחלל, מאשר להגיד שמורה רוחני שחושב על רק אהבה יש לו משיכה מינית. למה? כי להגיד שיש פה דינוזאורים, אולי יש דינוזאורים, אנחנו לא רואים אותם, זה לא דבר ריבוכו. אבל להגיד שהוא נמצא בתודעה של רק אהבה, פלוס בו זמנית יש לו משיכה מינית, זה לא יכול להיות. כי רק אהבה זה הפך של משיכה. משיכה זה למשהו אחד יותר מהשני. כדי להימשך למשהו, אתה צריך את ההפך שלו, אתה לדחות במשהו.